דרשנו להגן על האגודה, על האיגוד למחלות זיהומיות. מה שראינו בעצם שמשרד הבריאות בצורה בוטה מנסה לפגוע באוטונומיה של המומחים למחלות זיהומיות. אם כן, אנחנו נתנו את כל הגב למומחים למחלות זיהומיות, אמרנו להם וכתבנו גם למנכ"ל משרד הבריאות שאנחנו לא מוכנים לקיים את החוזר הזה ואנחנו נאבק בו. כאשר משרד הבריאות הבין שאנחנו חזקים, הבין שאנחנו מאוחדים, אנחנו הצלחנו להוריד את הגזרה הזאת והגענו להחלטה ברורה אחת שהיא מקובלת על כולנו. כל מודל תמרוץ חייב להיות בהסכמה של יושב ראש האיגוד למחלות זיהומיות. לא יהיה אחרת שום חוזר שיצא. כל הזמן משרד הבריאות ומשרד האוצר רוצה לפגוע במעמד הרופא. ואיך משרד הבריאות מתכנן לפגוע במעמד הרופא? הוא נכשל, הוא לא הצליח פה. הוא מוציא חוזר יחד עם מנהל סיעוד, בלי לערב אותנו הרופאים שאנחנו מעורבים בזה. כותב חוזר שבו הוא החליט כבר שיכניסו אחיות מומחיות למרפאות הקהילה. האם זה נראה לכם הגיוני הדבר הזה? הם רוצים רפואה מצטיינת אבל זולה. רבותיי, בשביל רפואה טובה צריך לשלם, והאוצר ישלם וישלמו לנו את השכר המגיע לנו. בסופו של תהליך, אחרי משא ומתן מייגע, אנחנו הצלחנו להוריד את נושא האחות המומחית מהאג'נדה. עשינו את זה בצורה מושכלת, חכמה. כאשר אנחנו אמרנו, אין לנו התנגדות להכניס אחות מומחית לקהילה. אבל קודם כל הסמכות העליונה היא של הרופא משפחה שהוא ממונה עליה. מעבר לזה, אנחנו בקדנציה האחרונה נלחמנו ונאבקנו למען מתמחים. אחד הדברים הבוטים ביותר התרחשו בהדסה, בו רוטשטיין, מנהל בית החולים בזמנו, החליט שהוא מקפיא ומחליט שלא לקלוט 10 מתמחים אשר העתיקו את מקום מגורם, עברו לגור בירושלים, רשמו את הילדים לגנים, אבל הוא עושה את הצעד הזה בשביל להשיג משהו אחר מהרופאים הבכירים. זה הרתיח אותנו, ולכן הכרזנו על שביתה כללית מיידית. הגענו גם על מתמחים במרכז הרפואי לגליל, כשהיו עומסים גדולים, דרשנו שיוסיפו תקנים, ואומנם הוסיפו תקנים. מעבר לזה פעלנו למען המתמחים בפתולוגיה. מה שבסוף סיכמנו שרופא מתמחה בפתולוגיה צריך להישאר 2.5 אחרי יום העבודה, להסתכל על מספר סליידים ואחרי זה הוא יכול ללכת הביתה, ומי שעושה סוף שבוע, שישי שבת, יצטרך להישאר 5 שעות ויקבל על זה תורנות מלאה כפי שדרשנו. כל הזמן הממונה על השכר מחפש חריגות שכר, מחפש בשירותי בריאות כללית, איכילוב, רופאי המדינה ולאומית. אנחנו נאבקנו בנושא הזה של החריגות שכר. הממונה על השכר הושיב אנשים במשך 4 שנים לבדוק את שירותי בריאות כללית, ומצא ברוב שמחתו 24 רכיבי שכר שלטעמו היו חריגות שכר. אנחנו נלחמנו והבאנו נתונים והראינו שבעצם הוא טועה, וב-19 סעיפים יוריד אותם מהשולחן. ונשארנו בסוף עם 5 תלונות על חריגות שכר, ושם בהחלט היו חריגות שכר. המתקפות הנוספות של האוצר מהתקופה האחרונה, וזה דברים שאנחנו נצטרך להיאבק בהם. ועדת אש, ועדת משרד הבריאות, ועדת הורוביץ, פוגעת פגיעה במערכת הרפואה הפרטית. אני רואה את מערכת הרפואה הפרטית כמשלימה לרפואה הציבורית,
ואסור לפגוע במערכת הרפואה הפרטית. אחד המאבקים שניהלנו, וזה היה באמת מאבק הדגל שלנו, זה נושא האלימות כנגד צוותי רפואה. אנחנו רואים שהאלימות הגואה הפכה להיות המגפה החדשה. אנחנו באמת היינו נחושים, חבריי זאב פלדמן, קוסטינר, ביטרמן ואלכס לוין. אנחנו הקמנו באמת חמ"ל בסוגיה הזאת, וכל מקרה של אלימות נגע לליבנו. לא יכולנו לסבול את הדבר הזה. יש לנו רשימה של דרישות בנושא של אלימות. יש לנו הרבה דברים שאנחנו דורשים מהממשלה. אני נפגשתי לפני כשבועיים-שלושה עם מנכ"ל משרד הבריאות, הבאתי לו את הרשימה ואמרתי לו שבזמן סביר אנחנו מצפים שהם יעשו את הטיפול בדבר הזה, בין היתר הטלת קנסות מנהליים, שיפוט מהיר והחמרת ענישה. יש דבר אחד טוב שהם עשו כבר במשרד הבריאות וכדאי שנדע. הם עשו דבר אחד טוב, שהם הצליחו לשכנע את הפרקליטות שמי שנפגע מאלימות לא חייב להגיש את התלונה ישירות, כי אם המעסיק יכול לעשות את זה והקב"ט יכול לעשות את זה. היה מאוד קשה לקבל את הדבר הזה מצד הפרקליטות, אבל הם קיבלו את זה, לדעתם זה סגור, ואני שמח שעשינו איזשהו צעד אחד קדימה. ההיערכות להתמודדות עם מגפת הקורונה, כמו שאמרתי, יש מחסור ברופאים, מחסור במיגון, דאגנו גם להיאבק שיהיה מיגון לרופאים מול הקופות, מול משרד הבריאות, וגם לייבא מחול. הפעלנו חברות הייטק שיש להם קשרים בסין בשביל להביא מסכות, לא היו מסכות. אנחנו עשינו במהלך תקופת הקורונה, הקמנו קודם כל פורום רופאים מומחים למאבק בנגיף הקורונה, הקמנו את ארגון מפנה שבעצם נותן תמיכה פסיכולוגית לכל רופא, המועצה המדעית נערכה בצורה בלתי רגילה ובעצם גרמה לכך שהבחינות יהיו מותאמות קורונה ושלא יהיה עיכוב כלשהו במשך ההתמחות של הרופאים שלנו. דאגו להם עד הסוף. מעבר לזה נעשה הסכם קיבוצי של עבודה במשמרות, הסכם קיבוצי רופא בבידוד שנכנס לבידוד, השכר שלו לא ייפגע, נעשה ממוצע של חודש ימים שהוא עבד לפני זה, ולכן הוא קיבל את החלק של הכוננויות, כי השכר שלו נפגע בערך ב-30%. כמו שאמרתי, הקמנו קו חם לסיוע נפשי, קו חם בנושא דיני עבודה, ואחד הקווים החשובים ביותר זה היה הסברים על המחלת הקורונה, ואני רוצה בהזדמנות זו להודות לפרופסור גליה רהב ודוקטור מיה קורם. הרופאות האלה עבדו יום ולילה. אני אומר לכם, הם ענו לטלפונים, כי יש אנשים שיש להם מחלות רקע, ולא היה ידוע כלום על הקורונה, והם יכלו לעזור להם, ונתנו להם הנחיות. תודה, תודה רבה. כמו שאתם יודעים, במדינת ישראל יש מחסור ברופאים, ואני אתייחס לזה. בגלל המחסור ברופאים, יחד עם פרופסור אהוד גרוסמן, הקמנו את פורום הרפורמה בסטאז', ואני אספר לכם מה הייתה מטרתו. מטרתו הייתה להביא יותר רופאים ומהר יותר לתוך המערכת, ולשנות את הסטאז' במדינת ישראל. מדוע יש לנו מחסור ברופאים? כולכם יודעים. יש מחסור ברופאים בגלל פרישה של רופאים, יש מחסור ברופאים בגלל הזדקנות האוכלוסייה, אבל אחד המרכיבים שגרם לכך שיהיה מחסור ברופאים זה הנושא של רפורמת יציב, שבעצם קבעה אקרדיטציה באיזה בתי ספר לרפואה אפשר ללמוד במזרח אירופה. ומרגע שהורידו את מזרח אירופה, נוצר מצב שאנחנו רואים את הירידה משנת 2025 במספר הרופאים שיהיו בישראל. לכן פה נכנסת הרפורמה בסטאז', ואני רוצה להגיד לכם שבדקנו מה קורה בסטאז' בעולם, וראינו שכבר בגרמניה, צרפת, הולנד לומדים 6 שנים, ובשנה השישית מטמיעים את הסטאז', ואין שום סיבה שהחבר'ה המוכשרים האלה, שיכולים היום ללמוד באפליקציות, וללמוד הרבה יותר מהר מאיתנו, בגלל חומרי עזר, ילמדו 7 שנים, 6 שנים זה מספיק, ולכן ההמלצה היא שלנו, לעבור ל6 שנות לימוד בבתי ספר לרפואה בארץ, כולל סטאז'.
צריך להיות גם רפורמה דיפרנציאלית. מי שבא מחו"ל, אני חושב שמדינת ישראל צריכה לחבק את הסטודנטים שלומדים בחו"ל ולהביא אותם לארץ. גם המועצה המדעית עשתה צעד אחד חשוב ביותר, התמחות מבוססת מיומנויות. מה זה אומר? שמתמחה שיסיים את הסילבוס ובן אדם שהופך להיות עצמאי מהר יותר יוכל לגשת מוקדם יותר לשלב ב' ולסיים את ההתמחות בהתאם ליכולות שלו. ואם הוא איש מבריק מוכשר, יוכל לקצר את ההתמחות שלו ונוכל להכניס עוד רופאים למערכת. נושא נוסף שאנחנו נכנסנו אליו זה נושא חדשנות ברפואה, ואני רוצה להגיד לכם שאנחנו הראשונים, ההסתדרות הרפואית הראשונה בעולם, שנכנסה לנושא של חדשנות, כי אנחנו הבנו שבחדשנות נמצאים רק אנשי הייטק, ולא נמצאים רופאים כמעט. אסור שזה יקרה. הרופא הוא חלק מרכזי מהייטק וחדשנות ברפואה, ולכן החלטנו לעמול ולעשות. הקמנו את המכון לחדשנות ברפואה בראשותו של פרופסור סולומון שטמר. מה שעשינו בנוסף לזה, התחלנו להכשיר מתמחים שמגיעים למדעי יסוד ל6 חודשים ללמוד הייטק וביוטק. חודש של הרצאות, 5 חודשים מצטרפים לחברה, והם מאושרים מזה. רופאים מומחים, אנחנו עשינו תת-התמחות בהשתלמות עמיתים בהלת'טק, באמצעות החברה הישראלית לטכנולוגיה עילית ברפואה. זה תת-התמחות של שנה שלמה. ואנחנו עושים קורס דירקטורים לרופאים בכירים, ואנחנו מאמינים שזה יהיה מנוף כלכלי טוב מאוד למדינת ישראל, ויהיה טוב גם לחולים שלנו. מעבר לדבר הזה, אני רוצה להגיד לכם, עסקנו גם בהגדלת הכוח הארגוני של הר"י. ככל שיש לנו יותר חברים, יש לנו יותר כוח. ובמהלך הקדנציה האחרונה, הגענו כמעט ל-31,000 חברי הר"י. הוספנו 4,500 רופאים. זה הישג מצוין בתקופה שמנסים לנגח בנו מכל מיני כיוונים. הקדנציה הבאה, בקצרה, אני רוצה להגיד לסיום, ואני לא ארחיב פה. אנחנו הולכים לעתיד, אתגרי העתיד הם רבים, אנחנו הולכים להסכמי שכר, מיגור האלימות צריך להמשיך לפעול, חיזוק מעמד הרופא, ניסיונות לפגוע במועצה המדעית, בשום פנים ואופן לא לתת לזה, כוונה לפגוע בהשתכרות רופאים עצמאיים ברפואה הפרטית, אסור לנו לתת לזה יד. וניסיון לפגיעה בארגוני עובדים, הצעת חוק רוטמן שמגבילה את זכות השביתה, בזה נילחם, מניעה שחיקה של רופאות ורופאים, הגמשת צורת העבודה, להמשיך ולהגביר את הנגשת החינוך הרפואי והחדשנות ברפואה. שכחתי להגיד לכם שבחדשנות רפואה עשינו את זה למתמחים. אחרי שעשינו למתמחים ולמומחים, הגיעו אלינו סטאז'רים. צלצלו, אנחנו רוצים גם. צלצלו אלינו סטודנטים לרפואה מאוניברסיטת תל אביב. פתחנו קורס גם לסטודנטים לרפואה וגם לסטאז'רים בחדשנות רפואית. ככה נקדם את הרפואים שלנו, ככה נקדם את הרפואה בישראל.